ניסיתי מדיטציה, לקרוא ספרי העצמה, ושום דבר לא עוזר, כאילו אני מרגישה כלואה בתוך איזה... את מקשיבה לי? תגידי, אמרת שאת עובדת בסקרה, נכון? מה הקטע שהם שינו את הפורמולה לעיפרון גבות של הג'ינג'ים? זה כאלי מדי עכשיו. אני פשוט תמידי ככה, ופשוט פספסתי את כל הדגלים האדומים. למה אני ניסיתי הכל, ניסיתי כל מה שרציתי זה שיהיה לנו טוב. טוב, אני הולכת לתת לכולכם עצה. אל תיכנסו למערכת יחסים במחשבה שאתם הולכים לשנות או לשפר בן אדם. זה אף פעם לא עובד, תאמינו לי, ניסיתי את זה יותר מדי פעמים. סלוט. הסוד למערכת יחסים בריאה זה אהבה, כבוד הדדי ואוכל. מלא מלא אוכל, דחפו אוכל, כמה שיותר אוכל בפה, פחות תדברו. לא צריך כל הזמן בלה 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 בלה, הוא אמר ככה, היא אמרה ככה, די, למי יש כוח? הרבה אנשים באים לפה עם חרדה, דיכאון. די, חלאס, תהיו מקוריים, לא יכול לבוא לפה בן אדם אחד ששמח וטוב לו בחלקו. למה שהוא ילך לפסיכולוגית? אני מגדילה לך את המינון של הציפרלקס. אולי אם תסתמי קצת סוף סוף תמצאי מישהו. מה אמרת? אמרתי אולי אם תסתמי קצת סוף סוף תמצאי מישהו. פגרת.